הסרטון הזה מוקדש לנשימה, ואנחנו נתרגל בו נשימה מלאה וכמה תרגולים של נשימה. אנחנו עוברים לשכב על הגב, אנחנו שוכבים על הגב, כפות הרגליים שלנו ניצבות על הרצפה, הברכיים שלנו כפופות, פונות אל השמיים. נשים לב שהברכיים שלנו מקבילות, לא נפלות לצדדים או למרכז. נשים לב שכפות הרגליים שלנו פרוסות טוב על הקרקע. אפשר לדרוך אותן מעט לתוך הקרקע. נעביר את המודעות שלנו לתחושה בכפות הרגליים. נעלה דרך הברכיים אל המותניים. נביא את המודעות שלנו לתחושה במותניים. נעלה לאורך הגב, נראה שהוא פרוס טוב. נגיע לשכמות, לכתפיים, נגב הראש. אנחנו מניחים את כפות הידיים שלנו על הבטן התחתונה. אנחנו ניקח שאיפה דרך האף, שתזרים אוויר בעדינות, ברכות, אל הבטן התחתונה. ונרגיש תחושה של מילוי בבטן התחתונה. בשאיפה הבטן מתמלאת, בנשיפה הבטן מתרוקנת, מתכנסת. ניקח פה כמה רגעים של שאיפה ונשיפה לבטן. אחרי שהתחברנו לתחושה של נשימה אל הבטן, אנחנו מעבירים את כפות הידיים שלנו, מניחים אותן על צידי הצלעות, מרכז כף היד על הצד, האצבעות על הצלעות, על החלק העליון והרחב. אנחנו ניקח שאיפה דרך האף, שתזרים אוויר אל הצלעות. בשאיפה נרגיש את הצלעות שלנו נפתחות לצדדים, מתרחבות, מתרחקות אחת מהשנייה. בנשיפה נרגיש את הצלעות מתכנסות אחת אל השנייה חזרה, מתקרבות פנימה. אפשר לדחוק אותן עם כפות הידיים מעט פנימה בעדינות, ואז להרגיש בשאיפה הבאה את הצלעות נפתחות. בואו ניקח כמה רגעים של נשימה אל הצלעות. עכשיו אחרי שחיזקנו את הקשר של הנשימה לצלעות,
אנחנו נעביר את כפות הידיים שלנו אל החזה, אל החלק העליון. נפרוס אותן טוב מתחת לעצמות הבריח. ניקח שאיפה שתזרים אוויר דרך האף אל החזה. אנחנו נמקד את הנשימה בחזה. נרצה להרגיש את החזה שלנו מתמלא באוויר, נמתח מבפנים, נתרחב. נעשה את זה בעוצמה רכה. בנשיפה נרגיש את החזה שלנו מתרוקן, מתכנס. ניקח כמה רגעים של נשימה אל החזה. עכשיו שאנחנו מכירים את התחושה של אוויר מגיע אל החזה, אנחנו נחבר את שלושת החלקים של הנשימה. נניח יד אחת על הבטן התחתונה ויד אחת על החזה. אנחנו ניקח שאיפה דרך האף שתזרים אוויר אל הבטן התחתונה ותגרום לתחושה של מילוי אוויר בבטן. אולי האוויר יגיע עד למפסעה וישחרר אותה. משם האוויר יעלה אל הצלעות, ירחיב אותן, ויעלה אל החזה וימלא אותו. אנחנו מתמלאים מהבטן עד החזה. אולי האוויר יגיע גם לקודקוד, תחושה של מילוי, עד הקצה, ברכות. בנשיפה אנחנו מתרוקנים מלמטה למעלה, מהבטן מרוקנים דרך הצלעות, החזה, ויצא החוצה. ניקח כמה רגעים של נשימה מלאה, נשימה שרפתית. ננשום באופן מלא, נזרים את האוויר ברכות ועדינות, לא במאמץ. ניתן לאוויר פשוט להישלח אל העומק ולהתרוקן באופן מלא ברכות. אפשר להשאיר את הידיים על הבטן התחתונה. בואו נוסיף אל הנשיפה איסוף של קרקעית האגן, איסוף המולה בנדה. בנשיפה, בהוצאת אוויר, אנחנו נדרוך מעט את כפות הרגליים לתוך הקרקע. זה יעלה לנו כוח דרך הרגליים אל קרקעית האגן. בקרקעית האגן אנחנו נאסוף את הרקמה הכי תחתונה שנמצאת בין הפתחים שלנו. נמשוך אותה פנימה ולמעלה בנשיפה. אם אנחנו מצליחים לאסוף, ננסה להחזיק אותה
2, 3 נשימות. להרגיש את השרירים לרוחב הבטן מתהדקים, את הזנב מתגלגל פנימה, את עמוד השדרה מתארך. בשאיפה אנחנו משחררים ומתמלאים מהבטן עד החזה. ובשאיפה נאספים בקרקעית האגן. שאיפה שחרור, נשיפה איסוף. בואו נוסיף אל התרגול של הנשימה, תרגול של הערכת נשיפה. אנחנו ניקח שאיפה בספירה של 4. נעצור את הנשימה בספירה של 2 בקצה השאיפה. אנחנו נוציא נשיפה בספירה של 6. בקצה הנשיפה נעצור נשימה בספירה של 2. וככה נמשיך במעגלים. 4, 2, 6, 2. בואו נגדיל את הספירה למי שמתאים לתרגל עוד אתגר בתוך הנשימה. אנחנו ניקח שאיפה בספירה של 6, נעצור נשימה בספירה של 4 בקצה השאיפה. אנחנו נתרוקן בספירה של 8 ונעצור בקצה הנשיפה בספירה של 4. אז אנחנו שואפים ב6, עוצרים 4, נושפים ב8, עוצרים 4, ממשיכים במעגל. קחו את הנשימה ברכות, גם את העצירות, לא במאמץ. אם נכנס שמאמץ, אפשר לחזור לספירה קצרה יותר
שהנשימה תמשיך להיות רכה. אפשר לשחרר את תרגול הנשימה. רגע לפני שנעלה לישיבה, בואו נשחרר קצת את הרגליים שלנו. נתפוס את ברך ימין, נעריך את רגל שמאל. נחליף ברכיים. נביא את שתי הברכיים למעלה, נניח את כפות הידיים ונסובב את הרגליים, את הברכיים. שני הכיוונים. נתגלגל, נשכב על הצד, בדרך הצד נעלה לישיבה. נעלה לישיבה שנוחה לנו. נתייצב בישיבה נוחה שמאפשרת לגב להישאר ארוך. הכתפיים משוחררות, פתוחות. סנטר מקביל לרצפה, קודקוד לשמיים. אנחנו נתרגל את נשימת האוג'אי. זו נשימה שמכניסה הפעלה גרונית בשאיפה ובנשיפה דרך האף. הדרך להבין את התנועה הגרונית היא להיעזר בנשיפה בפה פתוח בפעמים הראשונות ואז לסגור את הפה. אנחנו כמו מוציאים עדים דרך הפה, לוקחים שאיפה אפשר להרגיש שהפעלנו בגרון תנועה של אוויר. בפעם הבאה אנחנו נתחיל ואז נסגור את הפה, ניקח שאיפה ונמשיך לעשות את התנועה הזאת בפה סגור, שאיפה ונשיפה דרך האף עם הפעלה גרונית. תמשיכו לתרגל את הנשימה הגרונית, את נשימת האוג'אי. זאת נשימה מאוד מרגיעה, זאת נשימה שמאפשרת להתמודד עם מתח בגוף, לשהות במנחים מאתגרים, וגם ביום יום אם אנחנו נתקלים במצב מאתגר ומותח אפשר להשתמש בנשימה הגרונית. תודה רבה לכם על תרגול נשימה, שיהיה בהצלחה.